סיפר לי אחד מהתלמידים, אומר לי הרב, הייתי בבית מלון, אחד מהבחורים שבגיל נשארים, הייתי בבית מלון באילת. אומר לי הרב, שהודיעו בצהריים, אומר לי הרב, אתה לא מאמין, בית מלון באילת, מפואר, איזה אוכל. אומר לי הרב, 300 איש יושבים בחדר, בחדר האוכל בבית המלון, איזה אוכל. הודיעו את ההודעה שהרב נפטר. אומר לי הרב, אתה לא מאמין, אנשים חילונים יושבים, בוכים, לא אוכלים, כולם יצאו החוצה. בוכים! מה אתה בוכה? אדם שמסר נפש למען אמונה, אדם שהלך מעיר לעיר, מכפר לכפר, בארץ ובעולם, ולא אכפת לו מעצמו, עוד יהודי אחד לקרב לאמונת השם יתברך, עוד יהודי אחד להקנות לו תורה ויראת שמיים. הרב אריה דרעי מספר, הוא אומר, הרב בשבת היה לו 7 שיעורים, אתם יודעים, הולך לבית כנסת לבית כנסת, לבית כנסת, זה עוד צעיר שיעשה את זה, לא בן 93, צעיר שיעשה את זה. הרב אריה דרעי מספר, הייתי איתו בחוץ לארץ, אתם יודעים, המרחקים שם בית הכנסת לבית כנסת זה מרחקים גדולים. הוא אומר, הלכתי עם הרב מבית כנסת לבית כנסת, מבית כנסת לבית כנסת, מבית כנסת כאב לי הרגליים, אני אומר לו, הרב, אין לי כוח. הרב אומר לי, מה, אתה זקן? אתם קולטים מה מדובר? הוא אומר, אני הולך, אחרי זה יושב לשמוע, והוא גם מדבר ועומד, והוא הולך לא לבית כנסת, מה אומר לי בדרך? איזה יופי, עוד יהודי מתחזק, איזה התלהטות, אין דברים כאלה. זה לא יכול להיות. מתי זה היה אדם שלא אכפת לו מעצמו בכלל? זה היה אברהם אבינו.